האפוקליפטית הזאת לא תתממש, ואם כן יהיה מעניין לראות את ממשלת ישראל עושה ישיבה מתחת למים. לא כל כך מהר, אבל בינתיים בחיפה ויכוח סביב הכוונה לצמצם את שטח פארק הקישון לטובת שטחי חסון לנמל החדש, ולכך דיווחה של מיכל וסרמן. זה היה יכול להיות אחד המקומות היפים במדינה, פארק הקישון, אבל השטח שהוקצה לו לפני כעשור, 1,200 דונמים, עומד להתכווץ מאוד ולהסתרע על 160 דונמים בלבד. הסיבה, הקמת שטחי אחסון לנמל החדש, הנבנה בימים אלה בחיפה. נוצר איזשהו הבנות בין המשרד להגנת הסביבה לבין עיריית חיפה ולבין חברת הנמלים, להשתלט על הפארק המדהים הזה שאמור להיות לתושבי חיפה ושכבר יש תהליכים תכנוניים לגביו, ולהפוך אותו לשטחים לוגיסטיים, לסלעים, למחולות, למנופים. לשם השוואה רק, אוקיי? למשל פארק הירקון בתל אביב, אוקיי? בידו 3,500 דונם. פארק אריאל שרון שאמור לקום בנוסף בתל אביב 8,000 דונם. אז כל מה שאנחנו מסתפקים זה פחות חצי מהתוכנית המקורית. אנחנו לא נסכים, אנחנו נמשיך ללחוץ, אנחנו לא נקבל את זה שמצמצמים את הפארק לתושבי חיפה וכל אזור הצפון. ליד הפארק שהושקעו בהקמתו עד היום כ-200 מיליון שקלים, פגשנו שלושה מתושבי חיפה. הם באו לארגן כאן מפגש חברים ונחרדו לשמוע על התוכניות לצמצום שטח הפארק. ביזיון ממדרגה ראשונה לנצל אפילו מטר מרובע, לא מדובר על מאות ואלפי מטרים, של פארק לאומי, שזה נכס לאומי עבור בצע כסף. זה לאן שהמדינה מתדרדרת בימים האלה. יש מקומות אחרים שאפשר לנגש אותם לטובת הנמל ולטובת כל השינוע של המחולות. אנחנו פה מובילים שטחים עבור ירדן. כל צמצום בשטחים האלו זה יבוא באוכרנו אחרי זה. רק באוכרנו. הזיהום של הים יעלה, הזיהום של האוויר יעלה, וגם ככה אנחנו כבר עם ראש קטן. בעיריית חיפה ובחברת נמלי ישראל אומרים כי טרם הגיעו להסכמות, אבל לטענת אבי אוהן יש בין הרשויות כבר הסכמות סגורות. בעוד 10 ימים יידרשו כל הרשויות המעורבות להגיש את עמדתן לדיון בוועדה המחוזית לתכנון ובנייה. בינתיים התושבים שרוצים לארגן בפארק מפגש חברים חושבים על חלופות. אם אנחנו נחשוב על אלטרנטיבה אחרת, זה רק על הגג של ראש העיר.